תודה לך, אדוני היושב ראש, תודה לכל המשתתפים. הדיון הזה בעצם לוקח אותנו קדימה לעבר העתיד. אני מאוד משתדל להיות זהיר כשאני מתבטא על העתיד, אבל הנה הצהרה חד משמעית וברורה שאני מוכן להציר כאן, כמובן לפרוטוקול. איתי או בלעדיי, תחבורה שיתופית מקוונת בישראל תהיה. מקוונת. זה להגיד שקיים. עכשיו, יש כמה שאלות. האם בעלי המוניות יקבלו או לא יקבלו פיצוי? האם הם יקבלו פיצוי מלא או פיצוי חלקי? הצעת החוק שהגשתי ושגם אתה, אדוני היושב ראש, חתום עליה, וגם חברים מאופוזיציה, קואליציה, משלל סיעות, בעצם, כן, משלל סיעות הבית, בעצם מבקשת לבצע הסדרה, הסדרה באלף, רגולציה של תחבורה שיתופית המקוונת בישראל, ולפתוח את השוק הזה לתחרות בגלל שלל תועלות שאנחנו רואים בזה, ושנגע בהם יוני קודם, ובוודאי יגעו גם אחרים. הנושא הזה כבר קיים ללמעלה מ-400 ערים בעולם. לא יכול להיות שישראל, הסטארט-אפ ניישן, חזית הטכנולוגיה העולמית, השפיץ של ההייטק, עדיין עובד, עדיין הנושא הזה עובד כפי שהוא עבד פחות או יותר מקום המדינה. זה לא יהיה, זה לא יימשך. למה אני חושב שדווקא יהודה וחבריו צריכים לתמוך בהצעת החוק הזו? מכיוון שהיא מעניקה, היא מדלגת מעל השאלה האם ראוי או לא ראוי לפצות, שזו שאלה בפני עצמה. האם פיצינו את נהגי כרכרות הסוסים כשהכנסנו את המכוניות לשימוש? האם פיצינו את מפעלי השעבה כשהכנסנו את הנורה החשמלית? האם פיצינו את חברות הסלולר? האם פיצינו את חברות הסלולר כשפתרנו אותם לתחרות? התשובה לכל השאלות האלה היא לא. אבל אני מדלג מעל השאלה הזו בהצעת החוק, מקים קרן שתפצה באופן מלא את בעלי המוניות על מה שהם שילמו, על אותם 240 אלף שקל שיהודה מדבר עליהם, עבור הכובע, עבור הרישיון. ואנחנו כך נוכל לראות מצד אחד תחבורה שיתופית מקוונת בישראל, שתביא להוזלת מחירי הנסיעות, שתביא להפחתת זיהום האוויר, שתביא להפחתת הפקקים וכולי וכולי וכולי, כל התועלות. ומצד שני, בעלי המוניות יזכו לפיצוי הגבוה ביותר שניתן באיזשהו מקום בעולם שהתחבורה השיתופית המקוונת נכנסה אליו. רק מילה אחת על בטיחות, אני בכל זאת הקדשתי כך וכך שנים לביטחון המדינה, לביטחון אזרחי ישראל, חבר ועדת חוץ וביטחון. אני חושב שהנושא של בטיחות הוא הנושא האחרון שיכולים לעלות כהתנגדות לתחבורה שיתופית מקוונת. כל נסיעה בתחבורה השיתופית המקוונת מדווחת, רשומה, מתועדת. כל נהג שירצה לנהוג בתחבורה השיתופית מקוונת, על פי הצעת החוק שלי, יוכשר על ידי משרד התחבורה, והתנאים שלו כוללים את אותם תנאים כמו נהג מונית, היעדר עבר פלילי, רפואי וכו' וכו' וכו'. אותם תנאים, ומי שיפקח על זה יהיה משרד התחבורה. אז אני לא רואה איך אפשר להתנגד מהלמד הביטחוני. אני גם... למי הוא עולה? הוא הרי יכול... הוא יודע מי, כל הפרופסים. בדיוק, הוא יודע עם מי הוא נוסע, הוא יכול לבחור. לבוא שהוא כל הרגע. זה נראה לי, לא נראה לי, ואם זה אני כן רוצה לנסוע, ואם זה אני לא רוצה לנסוע. גם, כל אחד יגע מסיונים, כל נוסע, זה חלק שהציגו פעם, אמרו... יכול להיות שלנוסעת... מה שאנחנו היום לא יודעים על כל נהג. יכול להיות שלנוסעת, למשל, הרבה יותר נוח לנסוע עם נהגת דווקא, ולא עם נהג. אז תוכל לבחור את זה, תוכל לבחור פשוט עם כל אחד יהיו גם ציונים, מה התרשמות, איך מרוצים או לא מרוצים, אבל... ציונים, ועוד מילה, ועוד מילה. הערכה, נקרא את הציונים מהערכה שאת, כן. עוד מילה, אנחנו מכירים כמובן מקרים של נהגי המוניות לצערי נורא, ואני ממש לא מחתים את כל נהגי המוניות, אבל זה לא... אי אפשר להגיד, אתה יודע, רצח שלי דדון לא בוצע על ידי נהג המוניות מקוונת, ואגב, הוא לא פוענח משך שבועיים, בגלל שלא היה תיעוד לנסיעה ולא יכולו להתחקות אחרי עם מי היא עלתה, מתי היא עלתה וכו'. לא נחדר את זה, לא נחדר את זה, אנחנו זה רק תשובה מה כן. ומילה אחרונה לגבי הכנסות המדינה, אני חושב שברור שמבחינת הכנסות המדינה ראוי שתהיה תחבורה שיתופית מקוונת, כי שם אי אפשר להעלים הכנסות, אי אפשר שנסיעה לא תהיה מדווחת ולא תעבור דרך המערכת ותמוסה בהתאם. להבדיל מנסיעות שאפשר לעשות בשחור וכן לקבל קבלה, לא לקבל קבלה.